אביאל אורבשוב הוא, הוא פילוסוף ירושלמי שהתוודעתי לכתביו לא מזמן או לספר אחד שלו שנקרא מסכת על השיגעון, ספר שדיבר אליי מאוד מאוד בתקופה הזאת, נגד הממסד הפסיכיאטרי, לא יודעת אולי איזה חטא לתת כותרת כזאת. ופניתי אליו ממש ברגע האחרון, והוא שיתף פעולה, <laughs> והיה מוכן לבוא לדבר. הוא כתב גם את הספר המטאפיזיקה של הארוס, שגם נשמע מאוד מעניין. אז תודה רבה אביאל, אני מזמינה... ערב טוב, ברכות, ברכות לחנן, נרי, על ספר חושפני ואמיץ שמציג את השיגעון ללא כחל וסרק. השאלה שאני ארצה להרהר ביחד איתכם, לאור הספר, אני מדגיש לאור הספר, אין לי שום יומרה לפסוק משהו לגבי דמותו האישית של חנן, אין לי היכרות אישית עם חנן, אבל האם האלמנטים שעולים מן הספר לבדו, מביאים למענה חיובי על שאלה די יסודית האם המשוגע, כן משוגע, הוא אדם חולה? האם המשוגע הוא חולה נפש? לכאורה הגילויים החזותיים של דמות המשוגע וכאלה גם יש בספר מביאים למענה מאוד מהיר, חיובי, על השאלה הזו מחשבות שווא רכיב שיש בספר, קושי להתפרנס, כליאה במוסד שאפוף ברטוריקה רפואית, תחת הכותרת אשפוז ובית חולים ודוקטור, נטילת גלולות, קונפליקטים עם הסביבה, חוזרים ונשנים, לכאורה מתקיים פה ה... הפתגם האמריקאי ידוע, אם זה הולך כמו ברווז, אם זה נראה כמו ברווז, אם זה מגעגע כמו ברווז, אז זה ברווז, אין פה מה לדון בכלל, זה, גמרנו, הוא נראה כזה, אז הוא חולה. אם נקבל את הפתגם הזה כפשוטו, האמריקאי הזה, שדומני שהוא לקוח מעולם העסקים האמריקאי, אני לא יודע כמה עומק רעיוני יש בו, אז אין מקום לשום פילוסופיה, אין מקום לשום חשיבה, אין משום, מקום לשום חקר שהוא מעבר לנראות של הדברים. כל עבוד, עבודתנו כאנשים חושבים, לא רק כפילוסופים, היא לחדור מעבר לנראות של הדברים, לחשוף ולפצח מהויות שלכאורה נוגדות רשמים חזותיים מכריעים לכאורה, ולחקור מבעדם, לגלות מהויות מבעדם. אז אני אפתח בשיקול כללי מאוד מדוע אני באופן יסודי רואה חיץ קטגוריאלי מאוד קשיח בין שיגעון לחולי. וזו העובדה שהשיגעון, וכך גם עולה מן הספר, ואני מיד אצטט, הוא פרי רצייה של האדם המשתגע. רצייה של האדם להשתגע. אני אקרא דברים שחנן כותב בעמוד 22. שאפתי לתחושת חופש, לאובדן שליטה, לטשטוש ההכרה שמוליד לא פעם השראה ויצירה. חשתי דחף לשבור כל מוסכמה, האמנתי במהפכה, במרכאות, או שלא במרכאות. שאפתי, היה בי דחף. אלה לא דברים של חולי. חולי, כמו שאנחנו תופסים אותו במובן ולא גרעיני וראשוני, הוא משהו שפולש של הרצייה מבחוץ, הוא איזשהו יסוד זר. להוויה הרצייתית שלנו, גם הנפשית וגם האורגנית, כן? אם יש לי איזשהו זיהום בכבד, אז יש שם איזה נגיף שהוא חיצוני לרציות שלי, הוא מחוץ עליהם והוא מפריע להם, מבחוץ. ואילו כאן אנחנו רואים דמות, שוב אני מדגיש, אני לא אחזור, לא אלאה מלחזור ולהדגיש את זה, אני מדבר על הדמות שבספר, אני לא מתיימר לפסוק שום דבר לגבי האדם המוחשי חנן אלומה. דמות שרוצה, רוצה בפראות, רוצה בשחרור, רוצה באובדן השליטה, רוצה בחייתיות, רוצה בהילולה של החיים ללא רסן. בזאת לא אמרתי שזאת רצייה שהיא הרמונית והיא נעימה עם רציות אחרות והיא נעימה לסביבה, אבל עצם היא אותה בבואה של רצייה, די לי בדבר הזה, הכל כך פרימיטיבי הזה, הגרעיני הזה, כבר כדי לחצוץ בין שיגעון לחולי. כשאמרנו את זה, בואו ננסה ללכת רכיב רכיב מאלה שמניתי עכשיו, סימפטום סימפטום במסגרת של הדקות הספורות שניתנו לי נעשה את זה באופן מאוד סכמטי וטלגרפי ונראה איך כל אחד מהם עדיין איננו קשר לעצמו הוכחה ניצחת, גם לא אפילו ראייה ניצחת, לחולי אני אפתח בעניין של הקונפליקטואליות עם הסביבה, שזה באמת אולי הנושא המוקשה ביותר בסוגיה הזו. הקונפליקטים של המשוגע משפחתו, סביבתו המקצועית, סביבתו האומנותית כאיזושהי אינדיקציה כביכול לחולי. אז קודם כל, שימו לב שקונפליקטואליות יכולה להעיד על עילוי של החריג הקונפליקטואלי ביחס לסביבה. קונפליקטואלית כשלעצמה יכולה להעיד על איזושהי רמה רוחנית, אמוציונלית, מוסרית, אינטלקטואלית אסתטית גבוהה יותר מן הסביבה ככזו שתיצור את הקונפליקטים האלה ולא ממנה עצמה אה, נלמד על חולי. שוב אני רוצה לצפן. תפיסות <תפיס> עצמיות של חנן כעומד באיזושהי אה, רמה גבוהה יותר מהבחינות האלה ביחס לסביבה. בעמוד 94. איפה זה כאן? מעולם לא הייתי שקרן מוצלח. כן. כל הספר הזה, זה אחת מהגדולה של הספר, זה שהוא רווי בכנות גדולה של המספר. רגישות לאמת. שנאה צביעויות, כן, מעולם לא הייתי שקרן מוצלח, איזה משפט יפה. העובדה שהוא סילק שם את הדוקרנים שבאו לכלוא את יוני השלום, מזדהה עם יוני השלום בעוצמה כזאת גבוהה. שוב. אלה, אלה לא אינדיקציות לחולי בהכרח, כמו שהן יכולות להיות אינדיקציות לרף מאוד גבוה של uh, רגישות uh, אסתטית, רוחנית, מוסרית, אמוציונלית, אינטלקטואלית. Uh, והדבר המרשים ביותר בספר, מבחינתי, זה אי הרכנת ראש בפני הנורמליות. אי ראייתה של הנורמליות כאיזו אוטוריטה uh, מכרעת שצריך uh, לכרוע בפניה. גם כאן אני רוצה לצטט קצת. האנשים שמתחת, בואו נקחה ככה, יש גדר ברורה, קו חוצץ שמפריד בינינו, האנשים שמתחת, יעני, ובינם האנשים שמעל. האנשים שמתחת הם אולי עניים ורעבים ובודדים, ואפילו קורת גג אין להם, וכמעט שום רכוש בעולם, אך ככל שהם חסרי כל, ככה הם גם חופשיים. לעומתם אנשי הכסף, לובשי הבגדים היקרים, גודשי בתי הקפה, מבוסמי האין והטרנד וכל הקוליות המזוינת הזאת הם, אני אומר, הם האנשים הכלואים אוקיי, okay. טוב, אני לא אעכב אתכם, היה עוד אחד גם פה. בסדר. נו, okay. no, אבל מהחריגות הזו, שהיא אה, יכולה להעיד על עילוי של, של האדם הקונפליקטואלי ביחס לסביבתו, אנחנו יכולים גם לשפוט ביתר בהירות את הסימפטומים האחרים. אה, קשיים להתפרנס, דרויות חריגות אה, שנבדלות מסביבתן. דווקא באיזשהו עילוי נפשי, נו, הם נתקלות בקשיים להתפרנס, כן, וזה לא מיוחד רק למשוגעים או מועדים להשתגע או כאלה שמוחזקים כחלק מהמושאים של הטיפול הפסיכיאטרי, כן, מוזיקאים שלא מתפשרים על האמת האומנותית שלהם ככאלה, יהיה להם קושי להתפרנס, כן, עורכי דין ישרים והגונים מתקשים להתפרנס, מורים, מורים נון קונפורמיסטים במערכת החינוך הממלכתי שלא מיישרים קו עם מחלקת ההסברה של משרד החינוך או משהו כזה. יש להם קושי להתפרנס. לא מהקושי להתפרנס עצמו אה, נכונן אה, אה, חולי. גלולות גם יכולות להעיד על עילוי של אה, האדם הנוטל אותן ביחס לסביבתו, דווקא כדי להגן על עצמו מפני כל הזוהמה שמסביב, כן? אה, הוא לוקח את הגלולות האלה, הוא מרגיש אה, יותר חסין מפני משהו שמאיים עליו מתחת, כן? דייוויד בוי ישור המאוד פורסמת Ground control to major tone, take your protein pills and put your helmet on. אם אתה רוצה לנסוק גבוה, כן אם אתה רוצה דווקא להגיע לעילוי נפשי אז בוא תחסן את עצמך בכמה רכיבים כימיים שיכולים להגן על עצמך מכמה יסודות שיכולים להוריד אותך למטה וכמובן שמוסדיות עצמה העובדה שהוא נכלא בב... מה שמוגדר כבית חולים במסגרת אשפוז ורופאים עושים את הדבר הזה. כמובן שזה גם עדיין לא מכונן חולי מהותי בקרב אלה שנמצאים שם, כן? גם נשים מועדות ללדת נמצאות בבית חולים ועדיין לא שמענו שהריון עצמו הוא מחלה. על כל פנים זה נחשב לדעה די אקסצנטרית, כן? אני עצמי לפני כמה שנים, היה לי פה איזה דבלול קטן מתחת לגבה ומטעמים אסתטיים צרופים, כן? אני פניתי לרופא שהפנה אותי לניתוח בבית חולים, אז הנה כל ההתקיימו, האם הייתה כאן מחלה? בתי חולים והרטוריקה וה הרפואית שעופפת אותם, זה גם עדיין לא הוכחה ניצחת לחולי. ועכשיו למחשבות השווא, וכאן צריך גם מאוד מאוד להיזהר באי קנאות להיראות של הדברים. מחשבות השווא מתוארות בספר הזה בעיקר ב... סיפור פרנואידי מאוד נחמד על אחד בשם ויגור רוזולובסקי שכביכול ל... <laughs> רודף אותו ו... ויש שם איזה סרט אקשן די מבדר לאורך הספר והנה ו... ומה, מה, מהפרק המאוחר יותר של נרי אפשר להבין שגם חנן עצמו מכיר בכך שאלה היו אה, טעויות שיפוט שלו הוא נכנס פה למחשבה מוטעית המחשבה מוטה עצמה, איננה נחלתם רק של אלה שמוגדרים כחולי נפש, יש אותם גם לטיפשים, למפגרים, אני בדעה שיש אותם גם למיסטיקנים, ליהודים אורתודוקסים. טעויות שיפוט זה איזה דבר שעצמו עדיין לא מכונן חולי. למה לעומת זאת המשוגעים שיש להם טעויות שיפוט מוחזקים כחולים? כי הם יותר מאיימים על העדר, וזאת להבדיל מהטיפשים, מיסטיקנים, יהודים אורתודוקסים וכל יום. עוד דבר שצריך לש... אני מרקש לשים, אני מבקש לשים תשומת לבכם אליו, שטעויות שיפוט, גם כשנסכים שהן טעויות שיפוט, הן יכולות להוות פיגומים שעליהם תעלה התודעה לקליטת אמיתות די נסתרות ודקות, שבהיעדרן של טעויות השיפוט, הן לא תיקלטנה בתודעה. אני אתן דוגמה מהספר, ושוב, אני עושה את זה בכל הזהירות ואני מצטמצם לספר, אני לא אה, נכנס כאן לנבחי אה, החיים האשיים והדמויות האישיות. חנן מספר בעיצומו של הסיפור על אותו ויגור רוזולובסקי על הקלטה שבה משמיעים לו שכביכול הוא מוכן להקריב את אביו כדי להציל את אורו ושני עמודים לאחר מכן הוא מזהה איזשהו אשם, אשמה שלו בעניין הזה הנה לך אולי סרט שהוא פרנואידי לגמרי וביזרי לגמרי שמאותת לך שמא אין מקום לחוש אשם בזה שיש בך נכונות להעדיף את חייך על פני חיי אביך הנה לך איזושהי תובנה, איזושהי פנינה תודעתית שכל טעויות השיפוט האלה הם סוג של פיגום שעליהם אתה ניצב כדי לקלוט אותה ולהרהר בה. זאת אומרת, גם כשאנחנו אפופי טעויות יכול להיות שיש איזושהי תובנה מפלחת שאפשר להפיק מהם. היה פעם שורר נפלא ששקע בשיגעון, פרידריך הלדרלין, והוא כתב שורה נפלאה. וכי לא שורר גם בתחתית בש... שאול פעורה, גם משהו ישר ונכון. זאת אומרת, גם ב... ייסורים הנוראים ביותר והטעויות הנוראות ביותר אפשר eh, למצוא משהו eh, שהוא לא חולני בכלל ואולי ההפך מזה. אני אסיים במסקנה eh, קצת יותר קונסטרוקטיבית מכל הדברים האגרסיביים קצת שאמרתי עד עכשיו והיא שהראייה של השיגעון ככלי שמזרה את השיגעון מהרצונות של האדם וכביכול שמה את השיגעון כמשהו שהוא חיצוני לאישיותו, היא מקשה באופן פרקטי על החילוץ של המשוגע משיגעונו. אין? בספר שלי אני כותב שפסיכיאטר שנלגש אל של הפציינט שלו כחולה הוא כמו קרדיאולוג שנלגש אל של הפציינט שלו עם גרזן. דווקא כשאתה רואה את הפציינט שלך כחולה ואת מה שיש בו כמחלה, זה יקשה יותר על הביאור, בעין, של התופעה הזאת מאישיות המשוגעת, כי ככה אתה תעשה הזרה בדויה, מסלפת, אתה תסלף את דמותו, ושום דבר טוב לא יצא נזכר מכאן. גם כאן אני רוצה קצת לצטט, זה קטעים נפלאים בספר. יש את כל קטע של נרי בסוף, שבו כל העניין הזה של הזרת התפקוד של האדם מרצונותיו, מתגלה כהרס האדם. הם החזירו אותך מתוקן עם אחריות ובכפוף לתנאים והפלא ופלא שבת למסלול וכמעט תפקדת וכמעט שרדת וכמעט חיית אך יכולתי לראות את קמילת הפרי את הזדקנותו בן רגע ופחדתי שלא תהיה לי מחילה להתחפר בה תראו איזה יופי, איך התפקוד, כן? שהוא כביכול אובייקטיבי וחיצוני לרצונות האינדיבידואליים של המשוגע הוא הרס הדמות שמטופלת כאן. משעה שהוא נתפס כחיצוני ל... לרצונות האלה עצמם. ונשוב לקטעים של חנן בעניין הזה, איך, מציג, איך הוא מציג את אותה דוקטור מילר כאחת שרוצה, ש... הייתי בשבילה מכשיר, מה זה אתה אומר שם בעמוד? בוא <אף> <שתף>, תשמעו. <אף> דוקטור מילר, כן, זה כל, בטח כל מה שהייתי בשביל דוקטור מילר, מכשיר מקולקל שצריך לתקן. Okay. כמה נורא הדבר הזה, שאדם נתפס כמשועבד לפונקציות שחיצוניות לתפיסה העצמית שלו, את טובתו שלו, זה דה-הומניזציה נוראה. עוד קצת על אותה דוקטור מילר. היא מתקוממת על זה שבאופן ספונטני חנן משתמש במילה טיפוסים לגבי שוכני המחלקה, כן? ניסיתי להתגונן, אני דווקא חושב שיש לי רגישות. הנה, למשל, הרבה פעמים אני מסתכל פה על הטיפוסים במחלקה ועצוב לי עליהם, ו... "שליחה אם ירה לקטוע את דבריי ושיגרה לעברי מבט של תדהמה מעולה בעלבון". טיפוסים? אתה קורא למטופלים שלי טיפוסים? ואז חנן, האישה הנפוחה הזאת. תוקעת את המטופלים שלה שנים על גבי שנים בשני מסדרונות מצחינים, דוחפת להם כדורי הרגעה וזריקות בכמויות, קושרת אותם למיטות וקולט אותם בחדרי בידוד, הם לעולם לא מחלימים, זה רק נהיים יותר ויותר חולים וכל זה בסדר מצידה, אבל שיקראו להם טיפוסים, כן? זה כבר עובר כל גבול. כמה יפה מומחש כאן הסילוף שבו נגוע כל הפסיכיאטריה הרפואית, כמה צביעות שיש שם, כמה השחתה של דמות האדם כשכל העניין הזה של ראיית המשוגע כחולה, מהווה גם סוג של מנגנון השתקה לקולו שלו, כנגד אותה מערכת של סילוף ושל בדיות. יש כנראה איזה היפוך, כן? אתה, שיכול לחשוף את צביעותנו, ויכול לחשוף את נבזותינו, ויכול לחשוף את אטימותנו, אה, אנחנו נשתיק אותך על ידי שנתעיג אותך כסכיזופרנט, סכיזואפקטיב, מאני דפרסיבי, וכל המסכות הכעורות האלה. ההיפוך הזה, כבר הנביא התייחס אליו פעם. ישעיהו, ואני אסיים בפסוק הזה. "הויה אומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, מר למתוק ומתוק למר". תודה רבה לכם.